אנחנו בסן פרנסיסקו באירוע חשיפה מיוחד של סמסונג למכשירי הגלקסי S10 החדשים. סמסונג נתנה לנו הזדמנות להתנסות בהם קצת וטיפ טיפה לשחק איתם. בואו נראה מה חשבנו עליהם. שני המכשירים מגיעים לראשונה עם תצוגת ה-Infinity O, שבמקום מגרעת או נוטש, היא משתמשת בחור קטן וייעודי לעדשה, או עדשות המצלמה בקדמת המכשיר, תלוי אם בחרתם בדגם הרגיל או דגם הפלוס המשודרג. קשה לנו להגיד האם זה עיצוב יותר טוב מהקודמים, או בהשוואה למכשירים אחרים, אבל מאחר שסמסונג היא מהראשונות להציג עיצוב שכזה, הוא בהחלט עדיין מיוחד ומעניין. ואני מודה שקצת לא ברור לי האם סמסונג מנסה להחביא את החור החדש במסך או לאמץ אותו, כיוון שכל הטפטים שכלולים במכשיר מנסים להקהות קצת את אזור המצלמה, אבל אולי זה קצת מוקדם מדי בשביל לקבוע. גם הפעם המכשירים של סמסונג מרגישים סופר יוקרתיים ועם מסכים ענקיים יפהפיים ועם חומרה מרשימה נורא. מתחת למסך המרשים הזה, סמסונג הצליחה להטמיע בפעם הראשונה חיישן טביעות אצבע אלכוהולי, שהיא טוענת שהוא בטוח יותר מחיישנים שראינו במכשירים אחרים, וטוענת שהוא קולט יותר זוויות של האצבע שלכם. אבל נצטרך לבדוק את זה לעומק כדי להבין האם יש פה תחליף ראוי לחיישן הפיזי הקלאסי. בתחתית המכשיר, חלקכם ממש ישמח לגלות שסמסונג עדיין שמרה על יציאת האוזניות. מה שנראה לנו כמו השנה האחרונה שבה היא תעשה את זה, לפחות בסדרת הגלקסי S. אז אתם יודעים. תהנו מזה כל עוד אתם יכולים ורוצים. השנה, סמסונג לא מקפחת את משתמשי הגלקסי S10 הסטנדרטים, ושני המכשירים מגיעים ממערך צילום משולש שכולל עדשה סטנדרטית עם צמצם דינמי, עדשה טלפוטו לצילומי זום, ועדשה חדשה לחלוטין ורחבה עם זווית מיוחדת של 123 מעלות. אם תנסו לצלם קצת מקרוב עם העדשה החדשה, אתם תראו כמובן את אפקט עין הדג, אבל ממרחקים היא אמורה לתפוס הרבה יותר פרטים בלי שתצטרכו בכלל לצלם פנורמות. וכמעט שכחנו, אתם רואים את כפתור הביקסבי הזה שפחות או יותר כולם שונאים? אז קבלו את זה, סמסונג אמנם לא הכריזה על זה רשמית באירוע או משהו, אבל אנחנו גילינו שבתוך ההגדרות של המכשיר אפשר לשנות את ההגדרות של כפתור הביקסבי. מעכשיו אתם תוכלו להגדיר שלחיצה אחת תגרום לפעולה כלשהי, ושתי לחיצות יפעילו למשל את ביקסבי, סוף סוף. ואם תרצו להרשים את החברים שלכם, סמסונג הטמיע במכשירי ה-S10 מנגנון טעינה הפוך. כלומר, אם תניחו על הגב שלהם מכשיר תומכים בתקן צ'י, הטעינה האלחוטית פשוט תתחיל. זה באמת גימיק מגניב, אבל מהניסיון שלנו עם מכשירים אחרים, זה לא שימושי כל כך, ולא תמיד כזה קל לקלוע בדיוק לנקודה הנכונה. זהו, עד כאן ההתרשמות המאוד קצרה שלנו, ההתנסות המאוד קצרה שלנו מהמכשירים האלה, אנחנו הולכים לבדוק אותם לעומק, והביקורת המלאה תעלה ממש בקרוב לגיק טיים.